קדימה, קדימה, למה אנחנו מחכים? כולם, מהר, בואו נרוץ. נו, מהר. הסתכלו, איזה יופי. עיר הברקת. מה זה? אני לא יכולה לזוז. אני כל כך עייפה. נראה לי ידעת למשוך אותך. אני צריכה לנוח. בידיים. אני לא יודע אם אוכל, אבל אפשר לנסות. אוי! זה נורא! הצילו! אי אפשר לזוז! זה קישור! זה מה שפרה מהמערב. הצילו! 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 תעמדי.